מכבי נתניה בצהוב, ביתר ירושלים צחק בחולצות הכאות. שני הקפטנים מובילים למרכז המגרש, עומר אצילי מצד אחד. והקהל עכשיו מקבל את שתי הקבוצות האלה, שעוד מעט נראה לכם את היציע של ביתר ירושלים, כשהאוהדים יושבים בחלק העליון בלבד. בגיל 33, אחרי 312 משחקים בליגת העל, 47 שערים. ביתר ירושלים היא זו שתפתח במשחק עם קליינמן, נשען, חסוס, קפילוטו, מטוביץ', פררה, דלוקס, אצילי, לידור כהן, אבישי כהן ודובב גבאי. מול מכבי נתניה עם ברק לוי, ורד, חסן, חיימוביץ', ארוש, פירס. ברק לוי נשאר בשער והנביכה מוצאת אותו. נבדל, נבדל. יש שם נבדל, יש סימון, כן, של הקוונגה. נדמה לי שבפעם השנייה זה כבר ממש התקלות, אבל מהעבר השני, הזדמנות למכבי נתניה, והכדור הזה נעדף על ידי קליינמן, אחרי הבעיטה של גאל מרגוליס. בעיטה למכבי נתניה, בהתקפה, מרגוליס, משתחרר, ויורד, והעדיפה נהדרת של קליינמן. הפעם שנייה שקליינמן לוקח כדור טוב, כדור מסוכן. המחמאה הראשונה שלנו לאחד משני השוערים. יו, איזה טעות. איזו טעות שכמעט עולה בשער. הקורה מצילה את מכבי נתניה מהבעיטה של אצילי, ועכשיו ברק לוי הוא זה שמציל אותה. דלוקס, פפיר, מסיים את החלק הראשון של המשחק. מחכה להקפאה של אצילי. והנגיחה הזאת של קפילוטו שולחת את הכדור לחוץ. זה ורד. ורד בוחן את המצב. וכדור נהדר שלו הולך לקורה. ואם יש צדק בכדורגל, אם יש שוויון בקורות, בדיוק לאותה קורה. כן. אחת אחת בקורות. חמזה בארי בועט. חוץ. עבר לשחק ברגע. כמעט. עוד הזדמנות ועוד קליינמן אחרי הבעיטה הזאת של עומר פרץ. הנה איציק כהן, הנה איציק כהן בתוך הרחבה בועט. ברק לוי, זגורי, עבודה נהדרת. נבו מזרחי מחכה לכדור, גם חמזה בארי. הכדור של זגורי עולה גבוה. האם מכבי נתניה בזבזה את כל השערים שלה בגדי הליגה? כנראה פפיר שורק את השריקה האחרונה למשחק הזה. ביתר ירושלים עם עוד 0-0, שני ברציפות. מכבי נתניה מלקטת נקודה ראשונה בעונה הזאת עם 0-0.